שלום. פה זה התחנת דלק שלא נתנו שירות למילואימניקים? פה זה התחנת דלק שלא נתתם שירות למילואימניקים? לא נתתם שירות למילואימניקים. אני אצלם אותך. אני מצלם ואני מצלם את כל המקום, ואני גם אגיד לאנשים, אל תקנו פה. אל תקנו פה. הגיע אוטובוס של מילואימניקים והם לא נתנו להם שירות. מה זה? הגיע לפה אוטובוס של מילואימניקים והם לא נתנו להם שירות. אל תקנו אצלם. גם אתה, גם אותך נצלם. אל תקנו פה. למה? הם לא נותנים שירות לחיילים. למה?